יו, אימא לזה ידיים יש לו של עצמות בן אנוש. יו, חמוד, איזה דבר מסתכל על זה. מישהו יוכל להחזיק. מה, הוא לא תוקף? הוא לא קופץ על אנשים? תגיד, מה זה, זה חיה מיוחדת. תסתכל את הידיים שלי. מה הם אוכלים? איך פירות או עלים? מה, הוא ככה כל היום יושב פה פשוט?